שלום ציבור יקר, אנחנו היום ממשיכים את המסע בארץ ישראל. גם פה יש צדיקים. אנחנו ממשיכים למצוא את הצדיקים של רבני מרוקו בארץ, ברחבי ארץ ישראל. הפעם אני דמות שהייתי מאוד קרובה אליו במשך 4 שנים, שזכיתי ללמוד מחוכמתו, מתורתו ויראתו, הרב יוסף אסולין. אני אספר 100 דברים. הצדיק נולד בכפר שנקרא טרניר שבמרוקו. בכפר הזה כולכם, בעצם העיירה, כולכם מכירים את הרב משה מלכה, מי שלימים היה רבה של פתח תקווה, חיברשות מקווה המים, כל החכמים הללו גדלו באותו מקום. רבי יוסף גדל לאביו רבי אברהם. רבי אברהם היה להם בית כנסת בעיירה, ומדי פעם היו צריכים שלקיים שחיטה. יש הרבה יישובים, הרבה כל מיני כפרים שאין להם שוחט לכל מקום. אז רבי אברהם בעצם היה נודד מכפר לכפר, מנקודה יהודית לחברתה, והיה מקיים להם שחיטה. מדי פעם גם היה מתעכב, והיה מלמד תלמידים רבים, וזכה להעמיד הרבה תלמידים. רבי אברהם, לצערנו, בעצם נחצח בגיל יחסית צעיר, ורבי אברהם היה בנו וממשיך דרכו של אביו, רבי מסעוד אסולין. רבי מסעוד גם היה באותו דרך שהיה רב, שוחט, מוהל, כמו כל החכמים הרשומים שלנו במרוקו, שהיה מזכה הרבים בדרשות, בחוכמה וכמובן בברכות. רבי מחלוף, יש מעשה שהתפרסם, אותו שמעתי מהנכד, מרבי יוסף, בחול המועד כידוע, אין ברכה לעבוד בחול המועד. רבי מסעוד. ומי שיש לו מגבלה שאין לו מה לאכול בחול המועד, לא יש יותר מיוחד לעבוד גם בחול המועד. רבי מסעוד היה צריך, איך אומרים, להתקיים גם ביום חול המועד. באותן תקופות זה היה דבר קיים. היום יש ביטוח לאומי, ישנם הרבה, אתם יודעים, יש בנקים, יש הלוואות. באותן תקופות, למעלה מ100 שנה, לא היה את כל ההזדמנויות הללו. אז רבי מסעוד, כמובן, כדרך רבני המערב, ידעו לשלב תורה ומלאכה, היה מסתחר ברצועות של אור. עכשיו, לצאת ולעבוד בחול המועד, זה היה נחשב לבושה. אני אעבוד בחול המועד, אבל יש הכרח. אז רבי מסעוד לקח את הרצועות האור, והסתיר אותה מתחת לגלימה שלו, מתחת לשלביה. איך שהוא יוצא מהעיירה, הוא רואה אותו יהודי זקן. אומר לו, רבי מסעוד, לאן דרכך? אז הוא ככה מסייג, אני טיפה יוצא, אבל מה יש לך מתחת לגלימה? אז הוא נאלץ לומר להם שזה ההלכה, הוא חייב להתפרנס. היהודי הזקן הזה נתן לו מטבע ביד, הוא רואה מטבע שבאותה תקופה, זה היה מטבע מאוד יקר, אז לא היה שטרות כמו היום. הוא מסתכל על המטבע, והוא לא מאמין, כזה מטבע הוא קיבל. הוא בא להשיב, להגיד תודה רבה לזקן ממולו, והזקן הזה נעלם. וככה מקובע במשפחה, שזה בעצם היה אליהו הנביא, וזכור לטוב. רבי יוסף בעצם גדל בחממה של אביו רבי אברהם, בסבו רבי מסעוד. אגב, בעיירה הזאת כל מותי שבת היו מדליקים נרות לצדיקים, ואחד מהצדיקים, כמו שראינו, אחד מהספרים שמשפחת מלכה בעיירה עצמה, כתוב אחד מהצדיקים מדליקים נר לכבוד רבי מסעוד, כמדי מוצאי שבת, והיה זכות מי יזכה להדליק נר לצדיקים שהתגוררו באותו מקום. רבי יוסף בעצם עוד בצעירותו, תמיד שגם היה מסתחר במסחר, ראשו ורובו היה באהבת השם, בלימוד התורה והעירה. כאשר רבי יוסף התחתן, בבא סאלי הגיע לעיירה שלו, אמר לו, אני רוצה להיות החברותא שלך. עזוב עכשיו מסחר, זה חשוב, אבל בוא נעלה שלב אחד. אמר לו רבי יוסף, אני מאוד אשמח, אפילו תיאר לי את זה בבית כאן בטבריה, הוא אומר, כמו כל הבית הזה, ככה התקניתי סחורה בהלוואה. אני לא יכול להשאיר את כל הסחורה ולהגיד אני לומד והמלווים בעצם יחכו לכסף, אבל באמת, למרות שהוא לא היה חברותא של בבא סאלי, בכל עת, כמו שהוא סיפר לי, שהוא היה קם בחצות לילה, היה מקונן ובוכה חורבן בית המקדש, והיה לומד עד אור הבוקר. כשלמדתי כאן בישיבה באור אלחנן, בסמוך וקרוב לביתו, רבי יוסף היה מגיע כל בוקר מוקדם לתפילה. הוא אומר לי, בצעירותי הייתי קם בחצות והר עד לתפילת הנץ. הוא אומר, התבגרנו, והקדוש ברוך הוא יודע שאין לי כבר את הכוחות של פעם. אז הוא אומר, מה אני רוצה? אני קם בחצות. הוא אומר, תיקון חצות, קם כשעה לפני התפילה, זה מה שיש בכוחי. הוא היה כבר לובש טלית ותפילין, מחכה כבר מתי תגיע התפילה, והיה מגיע מביתו עד אצלנו לישיבה. אנחנו הבחורים, זה היה כדמות, כסבא טוב עבורנו, כדמות לחיקוי שהוא היה מגיע, למרות שהוא היה כבר למעלה מגיל הגבורות, אבל תמיד הוא היה ניצב ונמצא ראשון לפני כולם.
ולא רק בתור, כי הוא מגיע ראשון כי אין לו מה לעשות, הוא היה יודע להגיד את הבקשות עם כל השירה והפיוט, והיה שר את שערי רצון, וזה היה מדהים אותנו בתור בחורים לראות, עוד לא באנו, איך שנכנסים לבית המדרש, רואים אותו מפייט, והוא כולו באהבת השם, באהבת המצוות ובהכנה לתפילה עצמה. בתפילה עצמה זה היה מדהים, לא היה ניתן לדבר איתו, כולו דבוק אך ורק בתפילה, הוא לא רואה מה יש לימינו ובשמאלו, הוא נמצא בשיא הדבקות בתפילה. אחד הפעמים אחר התפילה הייתי צועד איתו לתור ביתו, ושם זה בעצם ששותים את הקוסטי עם השיבה ואוכלים את התמרים בבוקר, זה היה הזמן בעצם לשמוע קצת מעשיות והרבה דברים. אחד הפעמים הוא אומר לי, תבוא אליי היום בערב, זה היה ט"ו בשבט, תבוא, אנחנו עושים טקס, זה מיוחד, תבוא. הלכתי לראש הישיבה, אמרתי לו, הרב, אני יכול ללכת? בשמחה, רבי יוסף לא שואלים שאלות, תלך. אני מגיע לשולחן, היה רבי יוסף ורעייתו זוהרה עליה השלום, שולחן מלא, אפילו ספר לא היה מקום להניח על השולחן, כל הפרי עץ הדר, סדר הלימוד של ט"ו בשבט, וכל הזמן לפניו, ובעצם ככה הייתה אהבתו, שהייתי גם בליל שבת, זה היה מדהים לראות את ה-12 האכלות שנמצאים על השולחן, החבילה של ההדסים על השולחן, ואיזה שירים, הוא אהב לפייד ועם האצבע המפוחצמת שהוא ידע, אחרי הרבה אימונים, אולי אני קצת משמיע את הצלילים, ככה היה ממש נעים בנעימות לראות איך הוא שר את השירה, וזה בעצם היה, לא היה מאושר יותר מרבי יוסף לראות אותו בשולחן שבת, במעמד הגדול הזה. וגם את בניו, רבי אברהם ורבי משה, בדרך כלל אבא שהוא רואה את הבנים שלו קצת גדלים, גיל 12, גיל 13, מה אדם אומר? כל הזמן היו קטנים, לא יכולנו לנהל דו שיח משותף וארוך, עכשיו הגיע הזמן, בוא נהנה מהבנים. רבי יוסף אומר, הכי חשוב שמה הבנים יעשו, ילכו לישיבה, לנווה שלום, לקזה, מה זה ללכת לישיבה? כשאני למדתי בטבריה, הייתי מגיע לישיבה וחוזר לבית כל חודש, אבל אצלם זה היה משהו אחר, מאחרי החגים, ימים נוראים, מגיעים, הולכים, חוזרים לישיבה עד לפסח, מאחר פסח עד לימים נוראים, כלומר, חופשה כל חצי שנה. אין אבא כמו רבי יוסף שאהב את הבנים, אבל יותר אהב את התורה שהוא ידע שזה מה שמלווה אותם, וזה בעצם היה הכי חשוב מבחינתו. יום אחד רבי יוסף, לא ראיתי אותו, אצל רבי יוסף, לאן נעלמת לנו? הוא אומר, היום הלכתי לעשות זיארה, ירדתי לטבריה, לאריזה, לרבי שמעון בר יוחאי, ולמה לא לקחת אותי? אנחנו ידידים טובים. אבל אתה לומד בישיבה, אתה בלימוד התורה ואני בשאר התפילה. כלומר, היה לו ערך עליון שלימוד התורה זה מעל כל הדברים שיכולים להיות. ימי שישי שהיינו מגיעים לבקר אותו, היינו מדברים מעט מהפרשה. היה לו ידע מדהים במדרשים. אני לא יודע כמה אנשים היום יש להם את הידע הזה, עוד מדרש ועוד מדרש, והיינו מתפלאים, הייתי קורא רש"י, קצת מדרשים, אבל הידע הרחב שהיה לו, זה ודאי לא רק ידע בסיסי, אלא ידע רחב וגם על הפתקים. יש לו מזוודה של פתקים, כל החידושים שהוא אהב אותם, הוא ככה היה כותב אותם ומשמר אותם במזוודה. אולי יום אחד גם החידושים והפנינים היפים שהוא ברר מתוך המדרשים, יום אחד יבוא הזמן וגם יצאו לאור. רבי יוסף סיפר לי שתי דברים שהוא הביא איתו ממרוקו. מה אדם הביא איתו ממרוקו? אותו עניין להביא שתי דברים. ספר תורה שהיה של הבית כנסת של משפחת אסולין בעיירה, וכתבי היד של אבותיו. שאלתי אותו איפה ספר תורה נמצא? מאחד מבתי הכנסיות בעיר התחתית של העיר. מאיפה כל הכתבי יד? אומר, היה לנו חנות שממנה הוא התפרנס, שמנו אותם במחסן. חשש שהמחסן זה מקום הכי, היו שמים כתבי יד אולי בבנקים, באיזה כספת. ויום אחד הגיע הגנב, לקח את הסחורה ולא התכוון, לא התכוון, ולקח את כל הכתבי יד והוא מתענח. איפה הכתבי יד של אבותיי שעמלו עליהם ועם הרבה פסקי דין שכתבו, והיה לו ממש צער לראות אותו כמה כואב לו על הדברים הללו. בדרך לכאן נסעתי עם גבי, לא ראיתי אותו כבר 22 שנה, והוא ממשיך עם אותה שמחת חיים, עם אותן פרשנויות, כמו שמי שמכיר את גבי בדרך, הוא סיפר לנו סיפור מאוד מעניין עם האבא. בשנת 92 היה כאן חורף, לא יודע אם לומר של רוסיה, אבל לא היינו רגילים לקדם מזג אוויר כאן בגליל. וגבי יושב, יושן בעצם, מול איפה שאבא יושב, שהוא קם בתיקון חצות, הוא רואה אבא קם, אומר, הקור היה לא שגרתי. והמים בברד מה היה? ודאי קפואים. אבא נוטל ידיים בלי הנחות, ימין, שמאל, כמו שצריך לטול ידיים, ואין שום חשבונות, מים קרים, ואיך אומרים, זה לא תופס מקום.
וככה היה, כלומר, כל החיים שלו היה, אנחנו עושים רצון השם, וזה היה מעל הכל. כשאני בא לגעת בדבר נוסף, אחרי שאני שהתחתנו, והגענו לעיר טבריה, הגענו עם אוטובוס, באים לעשות זיארה. אמרתי לו, בוא תראו עד שאנחנו הולכים עם כל הצדיקים הקבורים את טבריה, רבי מאיר בעל הנס, הרמב״ם, בוא תראו צדיק, כשאנחנו רואים צדיק ממרוקו, בוא תראו בעין, למה להגיד, לספר מה זה אנשי מעשה של מרוקו, בוא תראו. הגענו עם כמה רבנים, ואברכים מגיעים לבית של רבי יוסף, תראו אותו במקום עם הספרים, והוא בעבודת השם שלו. עשינו שם ברכת האילנות, ואז אני אומר לו, רבי יוסף, כמה זמן לא נפגשנו, מה נשמע, מה שלום במשפחה, ואתם יודעים, כדחקו, איזה ערב אחד, באתי לו לישון, אז הוא היה קצת קר, 22:00, מוציא לי ערק, אומר לי, קר בחוץ, בוא נשתה לחיים, אחר כך תעלה לישון. ותמיד כך היה את המאור הפנים ואת השמחה לשבת אצלו, הוא ידע לתת את השמחה שהיינו בזמנים היפים והיקרים הללו. ואז רבי יוסף, אני אומר לו, רבי יוסף, מה עם אליהו הנביא? מתי פגשת אותו? מה דיברת איתו? אז הוא מעביר את השאלה אליי, אומר לי, אליהו הנביא היה אצלך, מה הוא דיבר איתך, מה הוא אמר לך? רבי יוסף, אני עוד זקן קטן, עוד לא נהיה זקן לבן, אני רחוק מהמעשים הגדולים שלך, מאהבת השם שלך, בהתמסרות נפש שלך, לדבר מצווה. אז הוא אומר, הוא כלומר השיח את הנושא. וחזרתי ואמרתי לרבי יוסף, אליהו הנביא ודאי היה אצלך, כי אם אצלך הוא לא יהיה, אז למי הוא יבוא? אז אמרתי לו, נכון רבי יוסף? ככה כבר דחקתי בו. אז הוא אומר לי, אסור לגלות. כלומר, לשקר לומר את המילה לא, זה כבר נקרא שקר. לגלות הוא לא יכול לומר, אמנם אני מפציר בו. זה באמת, זה לא פלא, שאנחנו רואים את צורת מסכת חיים שלו, של אהבת השם, אהבת המצוות, היושר והמידות הטובות שלו והמתוקנות, לא פלא שאליהו הנביא בוודאי הגיע גם הגיע. אחד מהדברים שרבי יוסף לימד אותי, זה היה מהתעניות. ידוע שכל יום יש לנו שלושה תפילות, בתפילת קחות מתפילת שחרית, שכולנו מניחים תפילין בתפילה, מגיעים לתפילת מנחה לתעניות, מוצאים ספר תורה. רבי יוסף לובש טלית ותפילין. הוא מסתכל עליי, ולא מוצא חן בעיניו מה שאני עושה. אבל הוא לא יעיר לי ליד כולם, כי זה לא מכובד. אחר התפילה, הוא בתענית, הוא קורא לי. הוא אומר לי, אני לא יודע מה עשית. רבי יוסף, מה עשיתי? תגיד לי, ונתקן. למה אתה לא לובש טלית ותפילין בתפילת מנחה? של רבי יוסף, בישיבה כולם לובשים בשחרית, במנחה, רק הכהנים לובשים טלית. לא משנה מה כולם עושים. מנהג שלנו במרוקו שלובשים תפילין בטלית, בתענית של מנחה, אתה צריך לעשות כמו אבותינו. אומר, אני גם לובש, גם אתה תעשה. אבל לנו זה חיוב יותר גדול, כי אתה מרוקאי. ואני אומר לך שככה היה במרוקו, והחובה עליך לחזור ולעשות כמו שכולנו עשינו. כזה תוכחה, מתוקה, לא לעיני כולם. עד היום אני לובש טלית ותפילין, ואני אומר להם, רבותיי, הרמב״ם כותב, כי היום שאנחנו לא אוכלים ושותים, ידוע שבזמן דוד המלך היו מתים הרבה בחורי ישראל. אמר דוד המלך, איך אני אעצור את המגפה? בכל יום מה לעשות? 100 ברכות. אבל ביום של תענית, איך יהיה לנו 100 ברכות? לא אוכלים, לא שותים, אין ברכת המזון, מה נעשה? אז אמר רבי, לכן כותב הרמב״ם, להניח תפילין. וזה מה שרבי יוסף אמר לי. ועד היום אני אומר לציבור, אצלנו בקהילה באלעד, תלבשו טלית ותפילין, הם צוחקים. ומי שראה את הדור הקודם שלבשו טלית ותפילין, ידעו שזה חלק מהמנהג, עד היום אני לא יכול לשכוח את הדבר הזה, ואני מקיים כפי שהוא לימד אותי. ואני נוגע בדבר אחרון, הכרת הטוב. אצל רבי יוסף היה הכרת הטוב מעל הכל. אני לא אשכח שלקראת יום העצמאות, הוא ככה היה דרוך, ולבש את החולצה הלבנה והתכונן. אצל רבי יוסף, מה אתה מתלהם הציונים? היו אנשים טובים, אבל יש עוד דברים טובים. הוא אמר לי, הכרת הטוב, היינו במרוקו בין הגויים, באו והביאו אותנו כאן את טבריה, לעיר הקודש. אומר, דיינו, כמה יש לו יודעה על השם. או להיות בין יהודים, עוד יותר. הוא כל כך שמח. הוא אומר, יש לנו שמחה גדולה, שלמרות שהיה לנו את המסחר במרוקו, עזבנו את הכל בין יום, לא בתור ניסיון. כי היה לנו אהבה גדולה לארץ ישראל. והוא אומר, הם הצליחו להביא לנו את החזון למציאות, לבוא לארץ ישראל. והוא אומר, זה יום הודעה לקדוש ברוך הוא, שזכינו לבוא לארץ ישראל. ואני מסיים בדבר אחרון. למה רבי יוסף זכה לאריכות ימים? כל אחד יכול להגיד פרשנות. ישנה גמרא שמסבירה, מעל 10 תנאים שואלים אותם, רבנו, במה זכית לאריך ימים? אחד מהתנאים אומר לתלמידים שלו, קצתם בחיי? אתם רוצים שהרב שלכם כבר ימות שאתם שואלים, במה ארכתי ימים? אבל כתוב לנו בתורה, למען ירבו ימיכם וימי ביניכם על האדמה. מי שבא לארץ ישראל זוכה לאריך ימים. שואל את הגמרא, ואיך בעיראק, בבבל, אנחנו רואים אנשים הרבה זקנים ולא הגיעו לארץ ישראל, איפה הברכה של אריך ימים?
עונה גמרא, כמה שמשכימים ומעריבים לבתי הכנסיות, זה גם זכות לקום מוקדם. מי כמו רבי יוסף שהיה קם כאן מעלות השחר, והיה מתחיל לתקן תיקוני השכינה, לומר תיקון חצות, אז זה בעצם מהלך שלם באהבת השם, לכן זכה גם לבוא לארץ ישראל, שאכל להמשיך להיות במרוקו כמו היהודים עד היום במרוקו, אבל אהבתו לארץ ולבוא בתפילה, מוקדם לתפילה, בלי ספק זה כוח גדול שעל ידיו הוא זכה לאריכות ימים, ואהבת השם אצלו זה הכי גדולה. היום אני רואה אנשים, והיום ככה אומרים, על כל איזה חמישה אנשים צריכים כוח נפשי, איזה כדור, להתמודד ביום יומי. אצל הדור הקודם זה לא היה, כי היום דוגמה אדם לא הולך לו, מה הוא אומר? לא הולך לי, אין לי מזל. ככה אנשים חושבים. מילאנו מיעקב ועשיו שהיו שתי אחים. נולדו באותו רגע, והולדה הייתה בפער של כמה שניות. זה נהיה יעקב וזה נהיה עשיו. מה אדם יאמר? המזל גרם, השעה גרמה, אתה רואה, זה בחר להיות יעקב וזה בחר להיות עשיו. הכוח של אבותינו, כמו רבי יוסף היה, כל דבר ידעו להאמין בשם. אף פעם לא היה כואב להם בלב. אם היה להם דבר, הולכים למזוזה. אני זוכר את זוהרה, שאתה רוצה לדבר עם השם, איפה הייתה מדברת איתו? ליד המזוזה, ריבונו של עולם. ואני אסיים בסיפור, שאני זוכר יום שישי אחד, הגעתי לבית של רבי יוסף, ורפאל בא ואומר לי, תראה, אמא שלי כבר מבוגרת. היא לא מוותרת להכין 12 חלות. אולי תיתן לנו פסק. מה הפסק? שאם אתה תכין שתי חלות, לכבוד שמור וזכור, זה מספיק. היא מתענחת זוהרה וזה כואב לה. אני רוצה לעשות 12 חלות. אמרתי לה, ראיתי שזה המציאות, רואים כבר, איך אומרים, הגיל עושה את שלו. בסוף יש לה תנחומים, מה הנחום שלה? לפחות שתי חלות לכבוד שבת, שמור וזכור, זה היה. וראינו את זה תמיד, איך היא הלכה אחרי רבי יוסף. מה שרבי יוסף אומר, קודש קודשים. וזה היא קיבלה מהאימא שלה, חנינה עליה שלום, חנה, שהיא בעצם הייתה אימא שלה, עושה תעניות משבוע, משבוע, ממוצא שבת, עד ערב שבת, תקופת השובבים, ככה היה הדור הקודם. לכן לראות בכזה בית של קדושה, כזה בית של טהרה, לכן לא פלא, שגם שרבי יוסף נפטר בארנק, מצאו 12 מטבעות לכל האחים, כנראה כמו הסבא רבי מסעוד, שקיבל את המטבע הברכה מאליהו הנביא, זה בדיוק מה שהיה, וגם שהאימא, זוהרה עליה שלו נפטרה, בארנק שלה גם מצאו בדיוק 12 מטבעות, שזה לא לחינם, הכל בהשגחה פרטית, להעביר את הברכה, כנראה ברכת אליהו הנביא לרבי מסעוד, הברכה הזאת עוברת, וברוך השם רואים שכל הבנים והבנות והנכדים והנינים ממשיכים באותו דרך של אהבת השם, ולאהוב את החסד, ולהאיר פנים כמו רבי יוסף, יהי רצון שזכות הצדיק ואבותיו, רבי אברהם ורבי מסעוד, תפללו על עם ישראל לגאולה שלמה, לבשורות טובות, וכל נזכה לתחיית האמיתים, ונאמר אמן.